צהריים כן, טובים. שלום, שלום, צהריים טובים. מהי שאלתך? הבעיה שלי היא בקשר לבריאות. אוקיי. ואת נולדת בשביעי לתשיעי. בשביעי לספטמבר 35. אוקיי. אם אני יוצאת מזה, אם אני לגמרי... קודם כל אני אתחיל דווקא בקלף, הקלף הזה, שהוא בעצם קלף של סוף תקופה והתחלת תקופה. את באה ממקום שנלחמת באיזושהי בעיה בריאותית, ומבחינתי כן ניצחת. אני מדבר פה על בעיות של... יש חלק בעיות של שרירים, רגליים, ורידים, ויש עוד משהו פנימי כמובן, שכבר ניצחת אותו. אני חייב לתת פה תכונה אחת שיצאה, וזה פשוט מדהים. הייתי מזמין פה את כולם אלייך למטבח לאכול. את מבשלת נורא טעים, את אישה עם כישרונות בישול שאין בשום ספר בישול, אז את צריכה קצת לשמור על האורתופדיה. נגעתי בקטע הזה כי יש דברים שקשורים באורתופדיה שלך, כתפיים, רגליים, את צריכה טיפה להיזהר. ימליצו לך פה על איזשהו עוד ניתוח, אני חושב שזה יהיה באזור העיניים. ימליצו לך משהו לעשות בעיניים, קטרט, סוזן? כן. אז אם אפשר, רק מדצמבר השנה. כי אם תעשי עכשיו, כנראה שנצטרך עוד פעם ניתוח. אם נעשה אותו מה-1 לדצמבר, יהיה מצוין. הבריאות שלך בדרך הנכונה, ונבוא לאכול. בבקשה. סוזן, רק בריאות, הרבה בריאות בהצלחה. ואריכות ימים. תודה רבה לך. תודה, תודה. כן, יריב, מאיפה העיניים? העיניים. העניין של הניתוח? כן. ניתוח עיניים. אנחנו רואים את שני בעלי החיים פה, שמסתכלים כלפי מעלה, אל השמש. זאת אומרת, שמש זה דבר שהוא מסנוור ושורף. בדרך כלל זה יוצר לנו בעיה בעיניים. מפאת גילה גם, אז הבעיות המקובלות זה גם עיניים. אבל יש לה ניתוח. אמרתי לה, מדצמבר יוצא פה את קלף הקשת, שהוא בעצם תחילת דצמבר, סוף נובמבר, דצמבר, זה זמן טוב לעשות את הניתוחים האלה. אוקיי, בהחלט אנחנו מאחלים לה בריאות והצלחה. תודה רבה לך. הפסקה קצרה, כבר חוזרים. משתגע עם ילדיך. אופיר בא.